שחליתם והשתלטה עליכם איזושהי מחלה ששימשה לכם לגמרי את החיים? כן, גם לי זה קרה. רק בהבדל קטן שהפעם זה היה גידול במוח. ברור שנבהלתי. בהתחלה נבהלתי. אכלתי מאוד, בעיקר כשהרופאים הודיעו לי שלא ניתן לטפל בסוג הזה של הגידול. ישבתי לי רגע ואמרתי לעצמי, מה אני עושה? מה אני עושה? אני מוותרת? אני נלחמת? אולי יש רעיון אחר. קודם כל הלכתי ללמוד מדיטציות. עשיתי מדיטציות בוקר, צהריים וערב. בוקר, צהריים וערב. כולי הייתי מדיטציה אחת שלמה. עד שגיליתי את כוח הריפוי הפנימי. כתבתי על כך בספר, שיחות עם הגידול שלי. הזמינו אותי לספר על הספר הזה, בהרצאות, ומטפלים, אני פונה גם אליכם, רכשו את הספר הזה, והפיצו אותו בין המטופלים שלכם. תודה, נועה שחי, קיבוץ.